קודם כל, שלום לצופים שלנו, ברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט שלי, שחיטה גאה. אם אני אגיד לכם שזה כבוד לארח את האורח הבא שלי, שרובכם אם לא כולכם מכירים, שמעון שירזי, זה יהיה אנדרסטייטמנט של השנה, בוקר טוב יפה שלי. בוקר טוב. אני רוצה לספר קודם כל לצופים שלנו בבית, שאתה מדהים. תודה רבה. והסיבה שאתה מדהים זה שאנחנו לא דיברנו בעצם 30 שנה. פעם האחרונה שהחלפתי איתך מילה היה ב-1995. באמת? כן, אני אזכיר לך, באלנבי 58. אני זוכר, זה היה פליירום. בפליירום, נכון. זה התקופה. זה המקום שאני הכי רוצה לחזור אליו. וגם אני, ותכף נדבר על זה, אני קצת מקדים את המאוחר, אבל אני יום קודם עשיתי מעשים טובים עם 4 אנשים בגן העצמאות בשיחים. אמא שלי צופה עכשיו, כאילו, אמא, בואי, את יודעת שהבן שלך פעיל מינית, אבל קחי את אבא ותלכו רגע לאיזה 10 דקות הצידה, היא לא צריכה לשמוע את זה. בקיצור, הזדיינתי שם בשיחים, כמו שהיינו עושים, כי אנשים היום לא מבינים שלא היה... אני הייתי בא לחלק שם הזמנות. אתה היית מחלק הזמנות, אנחנו... וגם מדביק על האנשים שמוצצים בשיחים, והגיעה משטרה. והיה איתנו בחור ערבי ו3 ישראלים, ואחד מהם קלט שאני צעיר וחסר ניסיון, הוא אמר לי, תברח. עכשיו, הם תפסו אותם, הם היו 3 שוטרים, אבל היינו 5 סך הכל, ואני היחיד שהצליח לברוח, ואני זוכר שרצתי, הם החטיפו למכות רצח, ממש, כאילו, אתה יודע, אנחנו נדבר על זה. הומופוביה, ברור, זה מאוד חשוכים. שיא ההומופוביה. לא, זה... 95. גם אני 95, זה היה ברחוב שצועקים מניאק. שצועקים מניאק והומו. וגם המשטרה הייתה הומופובית. אנחנו נדבר על זה, ופשוט ראיתי איך מרביצים לאנשים שדקה לפני זה התנשקתי והתחבקתי ועשיתי להם כל מיני דברים שאני יודע לעשות, והם חוטפים מכות, וזה עשה לי רע, אבל היצר הישרדות שלי, ורצתי לכל אורך החוף, ואני לא כמוך, אני לא אטלט, אני לא יודע לרוץ. לא, אני גם חוויתי דברים דומים. ולמחרת אני עומד בכניסה למועדון, ואתה שמה בכניסה. יום אחרי שקיבלתי מכות, ואתה כנראה זיהית, הייתי נורא מבועל. אני דווקא כן מחבק. ואתה, תקשיב, וזה הגדולה שלך, שאני לא דיברתי לך 30 שנה. יש לי משהו חם עם רגישות של אנשים. תקשיב, היו 1,000,000 איש בתור, ואתה ראית אותי, הייתי מאוד רזה ומאוד יפה, אז זה היה קשה לפספס אותי, לא כמו היום, מקריח דלמטי ושמן, הייתי הורס לפני 30 שנה. אני לא אשכח את זה, זה יום אחרי שחטפתי, כאילו הם חטפו מכות ואני כמעט נעצרתי על ידי משטרה. הייתי בטראומה, הגעתי לשם מבועל, הפחד הכי גדול שלי היה שמישהו, חבר של ההורים שלי בתל אביב יזהה אותי. אני דווקא הייתי תמיד מסתכל על אלה שקשה להם להיכנס. ואתה קולט אותי, עומד בפינה, ואתה עושה לי, אני לא אשכח את זה עד הקבר. יש מעבר חד בין, יש הרבה שעומדים, היו בחוץ שעות, עד הפחד להיכנס לסלקציה, ותמיד הייתי מושיט ליד, כי זה מעבר קשה בין החיים הרגילים, יש להם איזו תחושה שהם נכנסים לעולם של הלילה, זה כאילו השער הגדול. נכון. ואז אני עוזר להם לבוא. אבל אני לא יודע, תקשיב, כי בן אדם כמוך יכול להיות, אתה יודע, סלקטור, להתרכז במי שעומד בקופה. אני באתי מיחסי אנוש לחיי לילה, וגם זה היה תקופה, שהיה גם מריבות בחוץ למועדון, גם הרבה הומופוביה, הייתי חייב להיות רגיש לדברים האלה. ואני גם רגיש עד היום, אגב. ואתה קראת לי? ואני זוכר... אני גם מארח נפלא. תקשיב, אני יודע, ואני לא אשכח אותך, עד יום אותי, שאתה קראת לי, ניגשתי אליך ואמרת לי, כנס. כן, לא, אמרת לי, תנשום, אמרת לי, תנשום ותיכנס. יש כאלה סיפורים דומים ששולחים לי הודעות עד היום, בסיפורים דומים שאני שומע שעזרתי לאנשים. תקשיב, ואתה לא מבין, זה לא שאתה לא מבין, אתה בחור סופר חכם, אני גם עוקב אחריך הרבה שנים, אתה גם מתראיין טוב, ואני אומר, אני לא יודע אם מספיק אנשים אמרו לך בכמה אנשים נגעת. יש לי סיפורים של אנשים ששולחים לי הודעות. מדהים. מקסימות על רגעים שממש זכורים להם בקטע של הכניסה למועדון. תקשיב, זו הייתה פעם ראשונה. גם חבורת אילמים, גם אנשים שכאילו היה להם קשה לעבור. הייתי רואה למשל מצוקה של... תראה, יש איזה קטע בין העולם של הלילה, אפילו אז, גם היום אגב, שהוא השער היותר גדול, כאילו אתה נכנס ללילה, אתה נכנס לאיזה זה, ויש איזה קטע לעבור את הדבר הזה, ואני רואה מלא, הייתי רואה למשל בחוץ לאומן אפילו, במסיבות אחר כך אפילו, סתם בן אדם עומד שעה,
מפחד להיכנס. מפחד לעבור, אז הייתי יוצא אליו ומוביל אותו. אולי צריך עזרה אפילו. תקשיב, ובמעשה הקטן הזה שעשית, פשוט דחפת אותי. אבל אני באתי ללילה ממקום סוציאלי חברתי ומקום של אומנות. לא באתי ללילה כעסקן. אני יכול לשאול אותך שאלה אישית, אבל אתה עובד בזה כל כך הרבה שנים. לא איבדת, אני שואל, לא בקטע מעליב, אבל לא קהו חושיך, לא איבדת קצת מהחמלה הזאת? עברת כל כך הרבה? האמת היא שאני לא הסתכלתי על זה ככה, אני אגיד לך את האמת. אני באתי ללילה מעיצוב חלונות ראווה מאומנות. הלילה היה ערום, הלילה אפילו היה מסכן לקהילה הגאה. אני פשוט ראיתי שיש פער עצום בין הקהילה הגאה לבין סטרייטים. היה אז, נגיד, אלנבי 58, זה היה מלחמה שלי להשיג את יום שישי. פחדו נורא בצביון הומוסקסואלי. פחדו שיהיה כאילו באלנבי, בסיבה גאה, אז זה לא היה כזה אופנתי גאים, כמו שהיום אתה נורמלי, זה היה כאילו מפחדים מצביון הומוסקסואלי. למרות שאתה התחלת עם פור, אתה לא התחלת כמונו, אתה הגעת ממשפחה בוהמיאנית, אני באתי ממשפחה תל אביבית, אבל... לא, אבל אבא שלך זקי היה מעצב תפאורות, נכון, הכרת דרך ההורים את כל הבוהמה, שחלקה היו גייז, אבל לא הגעתי... ואימא שלך הייתה מארחת אצל רפי שאולי, שזה היה בעצם, תתקן אותי אם אני לא טועה, המועדון הראשון בארץ. נכון, אבל לא... אז אתה לא הגעת כן, אבל היה לי חסך, נגיד, זה דווקא לא, עליי, הייתי די מכין את הסנדוויצ'ים בבוקר לבית ספר בעצמי, הייתי כן מגדל את עצמי, דווקא היה לי חסך בגלל שההורים עבדו בלילה. אבל הכרת בעצם את הבוהמה, הכרת את חיי הלילה. הכרתי, וגם הייתי ברוני א', וגם הכרתי מלא, גם את דנה אינטרנשיונל לפני שהייתה דנה, והכרתי את עופר ניסים, הכרתי בגיל צעיר, אבל... תכף נדבר גם על הקטע של... אבל זה היה... דווקא בגלל שהכרתי, והייתי מבלה עם החבר'ה הסטרייטים, שזה היו, אז נורא רציתי להוכיח בתור גיי, שאנחנו יכולים לעשות דברים גדולים גם כן, כי זה היה צדדי ואפל. בשבילי היה לראות את אלנבי 58, אז ברחוב שיורדים אוטובוסים מבאר שבע, ומכל הזה דרגיות, זה בשבילי היה ניצחון. אבל רגע, אני רוצה רגע לקחת אותך רגע טיפה אחורה. סבבה. מאיפה יש לך את הביצים לעשות את זה באותה תקופה? מאיפה היה לך את האומץ? אנחנו מדברים על אני רוצה להסביר פשוט, כי חלק מהצופים שלנו זה לא בגיל שלנו, הם לא מבינים מה היו הבעיות. אני אגיד לך את האמת, אני בן אדם עד היום, אגב. עם ביצים גדולות והרבה אומץ. לא בן אדם, יש לי איזה קטע שאני... בחברה בכלל, גם בחברה בכלל, אני מזהה איזה משהו שחסר, שצריך, אני כן נלחם עליו, אני בן אדם עקשן, גם שקשה, רצו לקופף אותי אפילו, משטרה רצה לקופף אותי מהדבר הזה שנקרא החדור מטרה, אבל ניצחתי את זה בהרבה דברים, נלחמתי, אפילו נשקפתי על הגדר בשביל דברים. אבל לא היו לך רגעים של שבירה? הייתי עצור, על מה אתה מדבר איתי בגלל דברים, הם רודפים אותי. אבל לא היה לך רגעים של שבר שאמרת, היה לי רגעים של שבר. למה אני צריך את כל היה לי רגעים של שבר, אני מזל גדי, אבל אני עקשן. אני עקשן וחדור מטרה, מאין כמוה. אני לא בטרן. זה דומה לי, אנחנו שור. הייתי עצור, תל אביב לא רצתה בכלל שאני אצליח כמו שאני אצליח, תתפלא. המועדונים של הסטרייטים לא רצו שאני אצליח כל כך. היה רדיפה כזאת בקהילה. בתוך הקהילה עצמה, שמו לך רגליים אבל? היו הומואים היה בקהילה איזה משהו שהוא קצת נעלם היום, היה את האידיאולוגיה, שזה היה האגודה וכל האנשים, המתקמה, אני זוכר, אנשים כאלה, הם עבדו יותר וזה, והם קצת פחדו שאנחנו חיי הלילה מתאמים את זה. אבל אני הסברתי לו שאני עושה את הדברים מהאומנות לשמה, ודווקא הניצחון של דנה באירוויזיון היה מתוך הלילה, ואז הוכיח שהלילה מביא דברים שנולדים דברים יפים, כי גם דוגמנים יצאו מהלילה, וגם שחקנים יצאו מהלילה, היו באים לחפש אצלי תגליות. דראקווין, תרבות הדרג יצאה מהלילה, מלא דברים טובים. כן, אבל הקהילה, אני רוצה היא הייתה קטנה יותר. היה את הקהילה שנלחמה, זה ימים חשוכים, היה הקהילה שנלחמה אז, כי כל דבר קטן היו מחפשים אותנו, כולל בירוקרטיה, כולל סתם גם להתקבל לעבודה, כולל צבא, הכל היה קשה אז חיי הלילה היו נראים יותר כאילו, עד היום יש לזה סטיגמה של, אני אבל באתי לשם כי רציתי לקדש את זה כתרבות לשמה. אמרתי, יש תיאטרון, יש קולנוע, יש זה, גם זה תרבות, שם אני עושה עיצוב תפאורה, שם אני עושה בגדים. אתה בעצם הגעת מזה, כי עבדת בראש אינדיאני. הגעתי לקדש את זה כמו תרבות, והגעתי אז המוזיאון, אחרי זה עשיתי תערוכה שלמה.
אבל, וואי, אתה אוטוסטרדה, אני כל הזמן מת עליך. תקשיב, אתה עושה לי כאלה דז'בוי לפני 30 שנה, שירזי, תקשיב. אתה נקודה בחיים שלי, אתה באמת לא מבין. זה בטח זה משמעותי. גם אל תשכח שהרבה, יש הורים של ילדים גאים, שממש עברו, שהילדים שלהם גם באו לבלות אצלי. מטורף. תראה, אני רוצה לספר לך... גם היה לי איזה משהו נורא טוב חברתי, שאני זוקף לזכותי, שאני באיזשהו שלב היה עידן פרנדלי, שדנה זכתה באירוויזיון, אחרי זה היה עידן של פרנדלי, שכולם התהדרו בפרנדלי. ה-FFF, הרי זה פרנדלי פריידי, אבל היה את העידן הפרנדלי הזה, והייתי אוהב למנגל את העולמות, לאו דווקא להיות בגטו. זה אני חייב לשאול אותך רגע משהו, רגע, אנחנו רצים מהר מדי, וואי, איתך זה אני יכול 6 שעות, אבל יש לנו רק שעה. זה הפרעות קשב. לא, ויש גם הרבה לדבר. לא, המון. אני רוצה לשאול אותך, אתה פה משנה לי את כל הסדר, אבל תכף נחזור למה שרציתי לשאול. אז תתחיל אתה. תראה, אני לא מעביר עליך ביקורת, אני שואל. סבבה. אני מרגיש יותר נוח במסיבות רק של... אני לא הולך למסיבות, כי אין לי את הגוף לזה כבר, אבל בצעירותי, ב-95, הייתי חיית מועדונים. אני חושב... רגע, ואני אוהב מסיבות של גייז של גברים, שלא יסתובבו לי שם... לא, אני אומר, לסביות וזה, אין לי כלום נגד, אבל אני אומר, אם אני כבר רוצה לבלות ולצוד גברים, אני רוצה שהקר מראה שלי יהיה הומוגני. אתה תמיד בא מהאסכולה השנייה. של להרבב מסיבות כמו בניו יורק, נכון, אני אגיד לך למה. בשנות ה-80. אני אגיד לך למה. הגריינדר, נגיד היום, או הדברים מסוימים האלה, או אטרף של אז, לא משנה, זה היה הגטו שלנו כזה. עכשיו, שאתה בא למסיבה, יש שם, אז במיוחד, היו הרבה אנשים עם סימני שאלה, לא כולם היו מובהקים, כאילו, היו באים ללילה כמקום מפלט, אחרי יום קשה, החיים בישראל הם נורא קשים, אני זוכר, אז היה מלחמת המפרץ אפילו, אני זוכר דברים מאוד קשים, תוך כדי מסיבות. אז אנשים היו באים לפרוק עול, עכשיו אני גיליתי תוך כדי חקר, כי אני אנתרופולוג באופי, שיש המון, שיש להם, שהם לא נגיד יצאו מהארון לגמרי, או לא זה, ורוצים לגלות את עצמם, אז מה אני אגיד לבן אדם, תבוא למסיבה רק אם אתה הומו מוצהר, זה קצת הגזמה. אתה טוען שזה יותר נוח לבן אדם כזה? קודם כל, מסיבה אולטימטיבית לדעתי, היא תמיל של הכל מהכל. ככה אני חושב, אני לא יודע, אני לא חושב שהמסיבה האולטימטיבית היא רק הומואים בלי חולצות, או רק הומואים כבר זכר. יש משהו בעולם הזה שלנו, כי אנחנו עליזים, אנחנו מייצרים שמחות, ואנחנו עושים את זה נורא טוב. ודרך אגב, אז גם, אני לא רוצה לדבר בשמי, אבל אז גם היה גל כזה של החבר'ה מהבית ספר, או החברים שרצו נורא לבוא להתהדר, הסטרייטים שרצו נורא להשוויץ שהם באים למסיבה של שירזי, שזה גם סוג של ניצחון בשבילי היה. אז נורא רציתי לנסות לנרמל את הפער הזה, שבין מסיבות סטרייטים לבין מסיבות גייז. תבין מה אתם עשיתם, שחיכיתי לך פה בחדר המתנה, ניגש אליי מישהו ושאל אותי אם אני מטופל, אם הכל בסדר, אמרתי לו, כן, אתה על הפודקאסט, כן, למי אתה מחכה? אמרתי לו, מישהו מהקהילה מוכר, והוא סטרייט, אז הוא אומר לי, מי? אמרתי לו, שירזי, הוא אומר לי, שירזי מאופרה? עכשיו, תבין מה אתם עשיתם, תעצור רגע ותחשוב, לא כגאה, אתה הומו, אתה חי את זה, שסטרייטים, אתם הגעתם ללב המיינסטרים הישראלי, שכל נהג מונית, שאני אומר לו, אופרה, אני עבדתי קשה בשביל זה. ברור, שירזי, תקשיב, שזה אתה פה. זה די גם אסטרטגיה היה, אני רציתי את זה. אבל אתה מבין מה אתה השגת, שכולם מכירים, עזוב אופרה מקומה, אתה עצמך, אתה דנה, אופר ניסים, כולם מכירים אתכם. נכון, כי נגיד טרנסקשואל, בזמנו, אופר נחשון גם זיכרונו לברכה, נפטר לו מזמן, טרנסקשואל מעל גלי האתר, זה היה בשבילנו הישג שישמיעו אותנו בתוך המועדון, זה היה ממש שיר מתוך מופע, בתוך המסיבה שלי. זה היה שיר מתוך מופע, לוקחים את זה ככה ומשמיעים אותו. מטורף. אז בשבילנו זה היה וואו הישג, כי טרנסקשואל, אני כגיי הייתי מוקצה, אז מה טרנסקשואל? עד היום יש לנו, אז בשבילנו זה היה הישגים חברתיים, שהשפיעו על הנוער, שהשפיעו על החבר'ה צעירים, והגענו להישג, זה חלק מהמאבק, זה היה חלק מהמאבק. הלילה מאוד משמעותי אגב במאבק, מאוד משמעותי. ברור. בניגוד לאידיאולוגיה של היום, אגב, היה לי מלחמות גם על זה בתוך הקהילה. שמה? שהם היו כאילו חושבים שהלילה הוא סטריאוטיפ של סמים, סקס ואלכוהול, אבל חברתית בגלל היום היה מאוד קשה, אז בלילה היה יותר קל לנרמל את הדברים, להתחבר, וזה גלש ליום,
מאוד. אני רוצה לשאול אותך רגע, יש כל כך הרבה שאלות, יש לי לשאול אותך שירה זה, אני ימות אם אני לא שואל אותם, תקשיב רגע. הם היו בהתחלה, כאילו בתוך הקהילה, מסתכלים עלינו כאילו אנחנו אלה שמזהמים את הדבר. אבל זה לא נכון. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. עוד פעם, סליחה שאני חוזר לצופים שלנו, שהם צעירים, אני והוא... פרחנו בשנות ה-80, תעשו את החשבונות שלכם, למרות שאתה נראה צעיר, כאילו לא הזדקנת. אין לי קשר... אתה כאילו ישן בפורמלין, זה לא יאומן. לא, זה... אתה לא משתנה. אני חושב שקשור לנשמה. אני חושב שקשור לגנים. אבא שלי גם ילד, אבל... אני חושב גם, כן, זה נכון, יש בזה משהו. איזה אור פנים שירזי, איך אתה נראה ככה. ניסיתי להסביר, להתארח אצלי, יש לי מיזם חברתי שנקרא ליר דה מארח, ארוחות לגייז שלא מכירים אחד את השני, שכל שישי מארח. ליר דה מארח. ליר זה לא, זה מילה שאנחנו נמצאים. אנחנו מגיעים לזה. עכשיו, ואחד החבר'ה שם, בחור בן 25, שאל אותי, טוב, בסדר, מה כבר היה בשנות? אמרתי, וואו, שנייה. דרך אגב, אני חייב לציין משהו. שנייה. אני חייב לציין שזכינו. במה? כל מי שהיה אז, ורושם לי, נגיד, הודעה באינסטגרם, רושם לי סיפורים כאלה מפעם, אני חושב שזכינו. ברור. ברמות, כי יש לנו רטרו-פרספקטיבה של מנעד עצום, של חוויות אחרות. החומר עצמו, לא החומר, הזמנה היפה שהייתי מחלק ברחוב, הדברים שהם קשורים, זה אילמו, המחשב לקח את הנשמה, הרבה דברים זכינו בהם. אז זה מה שאני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לכם, הפולחן הזה שהיה. אני רוצה לעשות רגע סדר, כי אתה רץ קדימה, אתה מדהים, אתה רץ קדימה, ואני צריך טיפה להט אותך בשביל להכניס לקונטקסט. ומה שהסברתי לבחור הצעיר, ועזב חותם הזה, שהוא מקסים, אבל לא מבין מה קרה בתקופה ההיא, אמרתי לו, בבוקר היינו מפחדים שידעו שאנו הומואים בבית ספר, בתיכון או בצבא או במקום עבודה. לקראת המסיבות או לקראת המועדונים, היינו מפחדים שיזהו אותנו ברחוב וירביצו לנו מכות, יקראו לנו קוקסינל, יפסקו לנו כיסא בראש, והנהגי מנותי יורקים עלינו. כשנכנסנו למועדון, פחדנו שמישהו אולי יזהו אותנו בכניסה, והמועדונים היו בכלל בהיחווה, בכל מיני מרתפים עם כניסות כאילו, הכל שחור, אין שלטים, עד אלנבי, נכון. מה ששלך, יש לך ביצים כאלה לעשות את זה, אתה שינית המון דברים. אבל היה פחד נורא גדול, הקהילה הייתה הרבה יותר קטנה, אני מסביר לו, לא היה את כל המדיות החברתיות, ולא היה את כל האטרף. לא, זה היה אפילו מכות בחוץ. וכולם הכירו את כולם, הקהילה הייתה מאוד מאוד קטנה, ונוסף לכל הקרקס הזה, היה את מגפת האיידס שהתחילה להשתולל. שם היינו זאת העננה. שם היה סטריאוטיפ, גם היה את הוויקסטוק הגדול שבאו עם הכפפות גומי. נכון, אבל רגע, אז אני מנסה להסביר לו, שאנחנו גדלנו כהומואים בתקופה הכי חשוכה, שהקהילה הייתה כמעט סודית, מחתרתית אפילו. אני אומר לך שאני הלכתי לצבא, והיה לי בן זוג, ורציתי להתגייס, וזה היה לא קל. ברור, היו מעיפים מהצבא, לא רק במודיעין ובחיל האוויר. לא קל, גם אני זוכר שהיא הייתה, הקב"ן, לא הקב"ן, הקב"ן. שהייתה רושמת לקב"ן, הייתה צוחקת על דברים שאני אומר, פשוט צוחקת. אותי, כשאני התגייסתי לצה"ל, היא כנראה זיהתה בי שאני כנראה הומו, היה לי בניירות נשיות או תנועות וזה, אני לא אשכח, היא שאלה אותי, אתה אוהב להתלבש יפה? נורא, זה היה ללעג. תקשיב, היום הייתי קם, מוציא את הבולבול העבה שלי ונותן לה שתי סטירות, כן? סליחה שזה מול מצלמה. לא, זה שהיא חיילת. באיזה זכות את שואלת אותי דבר כזה? אבל היריב וגוזי המבועל בגיל 18 בבקום, שבבקום היא שואלת אותי דבר כזה, אני כמעט חרבנתי על עצמי מרוב פחד, כי מה שאני הבנתי זה שהיא קולטת שאני הומו, ויזרקו אותי מהצבא, ומה אני אגיד לאבא שלי? אני הייתי חוזר מהבית ספר שלי אפילו, אני זוכר מילות לעג, לי, לדנה, מילות לעג ברחוב, מהחלון, מהמכונית. ושהסברתי את זה לבחור הזה, הוא אומר לי, וואו, לא ידעתי, ואז אמרתי, אני חייב להביא את שירזי אליי לפודקאסט, כדי קודם כל להסביר לאנשים, שמה שיש לכם היום, לקהילה, זה בזכות אנשים כמוך. אם אנחנו מדברים על זה כבר, אני מפחד שהדור, החבר'ה המהממים שבאים מכל המקומות, כי אנחנו תל אביבי חממה של, קל לך לבוא לתל אביב להתבטאות כגיי, או לסבית, או טרנס, אני מפחד דווקא שיקלקלו את זה. למה? כי אין להם הסברה כל כך. נכון. וזה נורא, אתה בא לצמר גפן מתוק באמצע הקיץ, אתה חושב שכל תל אביבי רק גאה. זה נכון. ואתה שוכח את האחר, אני מפחד גם שלפעמים יקלקלו את זה, אבל אני מאמין שאנחנו, הרצון שלי להסביר כדי שיבינו שזה לא היה קל, ועדיין צריך להישאר ולהיות בן אדם לפני הגדרה. אני רוצה להסביר עוד משהו. בתקופה שאני ואתה התחלנו, לא היה אפליקציות, לא היה כזאת כמות של סמים, זאת אומרת, היו עושים לא ככה, לא, היה יותר פילינג, היה יותר נשמה, אני אגיד לך מה, אנשים דיברו, אנשים התחילו אחד עם השני. יש דברים טובים, בא המחשב עצמו הגיע באיזשהו שלב, אבל הרס. והוא הפך,
הוא לקח את הנשמה שלנו, נכון. כי כאילו הייתי עובד שעות להכין הזמנה יפה בשביל להגיש אותה ברחוב בשנקין. הייתי להכין תרמיל בשביל להגיש את הזמנה היפה שהצבתי. הוא פשוט לקח אותה והציג אותה הוא. אתה חושב שזה דפק אותנו, דפק את הקהילה קצת, גם מבחינה אישית? אנחנו קצת אנדרואידים, אנחנו קצת מובלים, אנחנו מפעילים אותנו היום, הפולחן נעלם, המחשב מנצח את האדם, אני קצת מפחד אפילו מזה, אני אגיד לך את האמת, מצד שני, אני לא יכול להגיד לילדה הקטנה שמתקתקת היום, או לילד הקטן שמתקתק היום כזה מהר, כמו איזה יפני, הכל. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. חייבים להגיד את הקצב, אז הקצב כן, המחשב ניצח אותנו, זה בטוח, גם במסיבות אתה מרגיש את זה אגב. אז זה מה שאני רוצה לשאול אותך. אתה מרגיש את זה חיי הלילה. אם אני עכשיו משכפל אותך, אני אעשה שירזי קטן ושירזי גדול, השירזי של פעם והשירזי של היום. ואני נותן לך להתווכח מולי על המסיבות של היום ועל המסיבות של אז. אתה חושב שהמסיבות של היום הן פחות טובות? להתרפק הנוסטלגיה, אני יודע, להתרפק הנוסטלגיה זה הדבר הכי קל, כי הנוסטלגיה מנצחת בית שאתה מתרפק עליו. לא תמיד. אבל, אני כן אתווכח איתו על הדבר הזה, מהמחשב. אתה לא חושב שאנחנו... אז הייתי עם נשמה, אז הנשמה הייתה מנצחת, כולל גם, דרך אגב, אם מדברים על סמים, ומדברים על דברים כאלה, אז הרבה יותר פילינג, הרבה יותר חיבוק, הרבה יותר מגיל חברתי, פחות רובוטיקה. אפשר לפתוח איתך את העניין של הסמים במסיבות? זה לא היה רק זה, אבל אני אומר, מבחינת הוויה כללית, היית הולך לשנקין בבוקר, נגיד סתם שזה היה רחוב שהיה מציק, אפילו לפי החלונות ראוות הנושא של המסיבה שלי. אני יודע, מטורף. ואני הייתי הולך עם הזמנה, ואנשים היו מתרגשים לקבל את הזמנה הבאה, והיו שומרים אותה אפילו, כזה קודש לחומר, כולל התפורות שלי במסיבה. אז כולל התלבושות, זה היה פולחן, והיום, אם אני מסתכל על היום, אני לא בז להיום, אומר איך זה לא, זה השתנה, כי הזמן, זה רץ וזה, אבל המחשב... אני שם הכל על המחשב, נגיד, אני עושה שם הייתי בונה מרפסת במשך שעות, בשביל שיראו את המרפסת, היום היא מצוירת לי על המחשב, כאילו על מסך. אבל אתה מציג כל הזמן את הצד שלך, מה אתה עשית, אבל אני מדבר על הצד של הקהל. וגם אני חושב שהם באים עם היוטיוב, מוכנות לאיזה שיר, ושם הייתי עוד נוסע באוקספורד בלונדון, רחוק בשביל להביא וייניל לאופר, בשביל להביא שיר. כן, זה משמעותי. הייתי נוסע לחול בשביל להביא לו וייניל, שזה משמעותי, השיר החדש שהוא משמיע אותו. מדהים. זה, היום הם באים, הקהל מגיע עם איזשהו ליינאפ הכי מיינסטרימי שהוא רוצה שישימו לו אותו. אבל יש לי שאלה, אתה כל הזמן מדבר על עצמך, על מה שאתה עשית, שזה מדהים, ועל התפורות, ועל נכון, כי קידשתי, זה לא היה את זה. כן, אבל אני רוצה שאתה תעצור ותסתכל, תסתובב ותסתכל לקהל. הקהל שהיום הוא יותר על סמים, והוא חווה את המסיבות אחרת. אני אגיד לך את האמת, הם גדלים לעולם אחר. אני אגיד לך, יש פלוסים ויש מינוסים. נגיד, לא חלמתי, או שזה כן הגיע, אז אני כן מתרגש לראות אבא לוקח את הילד את האבא ואבא לוקחים את הילד לגן, וזה כן לגן של בת אחותי, נגיד של הבן של בת אחותי, ופתאום הוא כן יושב איתם אחר הצהריים ורואה, ודברים שלא חלמת שיהיו, אז זה דברים פלוסים שקרו בדרך. לא, אבל המסיבות השתנו, הקהל היום יותר מסומם, אז אתה רואה את הילד, אתה רואה את הזוג הזה, שיש לו ילד, הולך למסיבה, ואתה רואה את אחרי זה עם העגלה באמצע פלורנטין. אז זה דברים שלא דברים אחרים שאני... לא משנה מה אני עושה ברעיון הזה כדי להביא אותך למקום ביקורתי, אתה רק לוקח אותי חזרה לקשת בענן. כי אני מסתכל על דברים טובים, אני רואה את השני סטלנים המגניבים שאני מכיר אותם, הולכים עם עגלה היום, באמצע זה אחרי המועדון. אבל אין לך שום טיפת ביקורת על איך שהקהילה נראית היום? אני חושב שאנחנו, דרך אגב, אנחנו חושבים שתיקון של עצמנו, כהורים, וואו. לא כהורים, כהומואים בתל אביב, האם הקהילה היום היא יותר טובה, פחות טובה ממה שהייתה בשנות ה-90? אני לא יכול להגיד אם זה פחות או יותר טוב, כי אז אני אומר, דברים השתנו, אני מתאים את עצמי לזמן, כדי לא להיות פתטי, אתה לא יכול גם לא להיות, אתה לא יכול להישען רק על לא, אבל יכולה להיות לך ביקורת אמיתית. הביקורת, אני אגיד לך מה הביקורת. כי זו קהילה אחרת. הביקורת שזה נהיה קצת גטו, שאני חושב שלא צריך להיות, נגיד עם הלסביות, אז לא היו רוצים שנציץ לעולם שלהם. נכון. אז אנחנו לא צריכים להיות הלסביות החדשות. גדול. גדול. אבל הקהילה היום שהיא יותר קרה, יותר מנוכרת, אני אשאל אותך אחרת, חלק מהמרואיינים מסיפור בפודקאסט, אמרו שאין בכלל קהילה. שזה שותפות גורל, זאת אומרת, אנחנו ביחד כאן, אנחנו צריכים זכויות, לאימוץ, כן, אבל אתה יודע, אני רוצה אבל זה לא שנות ה-90 שהרגשנו קהילה. אני מבחינתי שהציצו לעולם שלי,
ויראו אותו, ולא יחשבו עליו בבית, זה בשבילי ניצחון. למה? אני אגיד לך למה. כי כשהוא יושב בבית הבחור, הוא אומר, בטח אני אכנס למועדון, יצוותו לי בתחת. בטח ההומו ירצה לזיין אותי. בטח זה, אז בשבילי, אז זה פער עצום. ברגע שהוא רואה את זה מוחשי, מול העיניים, הוא מבין שזה לא זה, שאנחנו בני אדם, לפני הצביטה בתחת, שאנחנו לפני הסטריאוטיפ הסוטה הזה, שאנחנו אנשים רגילים, הוא רואה את זה במועדון, הוא נהנה לראות את זה. לפני זה הוא בבית יושב מפחד, הוא מדמיין איזה משהו אחר. אז אני הייתי רוצה למנגל את זה, בשביל לקרב אותו לדבר הזה. אני אומר, אני הייתי רוצה שהוא כן יגיע למועדון, כדי לראות שאנחנו אנשים נורמליים, אנחנו לא איזה קרניים. אין לנו קרניים כאלה, לא רוצים את הקרניים. יש לי עוד שאלה. קודם כל, תכף אנחנו נגיע לשאלה הכבדה יותר, אבל אני חייב לך סיפור. כל הזמן הייתי בקטע הזה, אגב, עם זה שהיו אומרים לי, אתה הלילה זה שירותים, זה סמים, זה אונס, זה רק... למה הלילה מצביח תרבות? אני הייתי עונה, הלילה יוצאים אנשים מוכשרים, מגלים כישרונות, הלילה עצמו זה תרבות שלמה של כל דבר. בסדר, אבל גם במצעד הגאווה שאתה חתום עליו, מה שמראים בחדשות ביום של המצעד, אז מראים בתחתון בתחת. התחתון בתחת בתחריס. אני יודע שזה לא חזות הכל. זה אלה שבאים ממולי. זה אלה שבאים ממולי, זה לא אני. אני רוצה להראות שאני קשת של צבעים. יש גם את התחתון בתחת. אני לא יכול להגיד שהוא לא קיים. אם אני אגיד בתוך תוכי שהוא לא קיים, אני לא. זה גם מה שבחרת להראות על המסעיות שלך. לא בחרתי להראות. זה הפריים שהצלם רצה להראות כדי ליצור אותו בפרובוקציה. אבל היה גם וגם. היה גם אמא ואמא הולכת ברחוב באותו זמן ביחד. והיה גם אבא ואבא הולך ברחוב. היה מלא תמונות, מלא דברים אחרים. היה גם דוס. היה מלא דברים. וזה עצבן אותך שראית את זה בחדשות כל פעם שמראים רק למה? אני אגיד לך את האמת, כי זאתי שישבה בתחתון בתחת, היא גם חלק מהמאבק, אתה יודע, אני גם דיברתי בשמה. אני לא אומר שלא, אני לא יכול להגיד לזאתי עם התחתון בתחת, את זוזי. היא לא, את חלק מהמאבק, היא חלק מהמאבק. הדגל שלנו צבוע בצבעים, הוא צבעוני. בקשת צבעים יש הכל מהכל. אני לא יכול להגיד, את עכשיו לא קיימת, אני מדבר גם בשמה. אני אשאל אותך שאלה נוספת. יש אותך את עופר ניסים, את דנה, שבאמת... חבורה חלוצה. חבורה חלוצה, ויש בטח אני שוכח שם עוד שמות שאני עושה להם עוול שלא מזכיר אותם, הזכרת את עופר נחשון. הזכרתי אותו, כן, כי הוא היה חלוץ בתחום הרדיו. הוא היה חלוץ, ובאמת, כאילו, ויש בטוח עוד, אני מתנצל אם שכחנו, זה מתרגשות, בגלל ששירזי פה. אבל היום, שאני חושב, בגילי עוד פעם, אני לא ילד, אני בן 56 אותו, האם הפנים של הקהילה מול הציבור הישראלי, זה הפנים שאני רוצה לראות? יש לי בעיה קצת עם דברים כי חוץ מאסי עזר ועוד כמה... אני לא מדבר על הקהילה רק בישראל, אני אגיד לך, יש בעיה עולמית, שאנחנו כבר השגנו את הלפיד, אנחנו הגענו להרבה הישגים, ואנחנו פשוט, אם אז היה איזשהו פולחן, או מאבק, או רצון, אז היום אנחנו כן מרגישים שאולי בפונדקאות ועוד כמה דברים, דרך אגב, בפוליטיקה, אנחנו כן חזקים, שאנחנו מקבלים איזשהו מילה נגדנו, אנחנו כולנו מתאגדים ויוצאים. כי מפחדים מאיתנו, כי יש לנו פג'ורה. אבל אני אגיד לך את האמת, לא כי מפחדים מאיתנו, כי אנחנו עברנו, מה זאת אומרת? אנחנו נאבקנו קשה, שכבנו על הגדר, ויש שריטות והכל, עוד לא, אנשים חושבים שזה קל היה, זה לא היה קל. אתה חושב שמי שמייצג היום את הקהילה הגאה מול הציבור הישראלית? לא, אני אומר בעולם כולו, אגב. בעולם כולו, אותי מעניין מה קורה בארץ. בעולם כולו, גם מוזיקלית, אגב, גם אופנה. אם היינו מכתיבים את הקצב, אני חושב שאנחנו קצת אחורה. הורדנו את הרגל מהגז? קצת הורדנו אותה. למה? כי אנחנו נחים על זה רד אפנה? כי דרך המאבק, האומנות עצמה בכלל נוצרת ממצוקה, דברים קורים, שאתה כבר מגיע לאיזשהו הישגים. אוי, רגע, שכחתי לספר לך, וואי, שירזי, הזכרת לי משהו מעולה, אבל תן לי לספר סיפור מטורף, לא סיפרתי את זה אף פעם. אני מנהל בית מחירות פומביות לאומנות ועתיקות, סיפרתי לך, מהגדולים בארץ, נקרא אקווה מחירות פומביות, קיבלנו איזה מישהו מת, האלמנה שלו הביאה לנו דירה מטורפת בצפון תל אביב, כל האומנות. ובתוך כל האומנות היה ציור מאוד גדול של אחד מהאומנים החשובים בארץ, לא נזכיר את שמו, כי אני לא רוצה תביעות. ולא היה לה תמונה שם, אז תיארתי את התמונה, וקראתי לזה נשים מלרלרות בבית קפה בחיפה. לא נהדר. ביום שהקטלוג עלה לאינטרנט, בוודאי, מקבל טלפון של הבן של האמן שנייה, עם צרחות, איך אתה עושה את זה לאבא שלי, אתה מבזה את זכרו של אבא שלי ז"ל, וזה אמרתי לו, תקשיב חמוד, מלרלרות, זה חלק מהשפה העברית, שנייה.
אני אתבע אותך בבית משפט, ואתה תקבל ממנו מהעורך דין שלי. שנייה, תוך כדי שנדבר איתו שירזי, תוך כדי שנדבר איתו על השולחן של המזכירה, של הפקידה שלנו, שנייה, יש, אתה חייב, 7 ימים, המוסף של 7 ימים, כתוב על השער, לא אגיד מי הסלבריטאית שהתראיינה שם, נגיד שהיא בלונדינית עם חזה גדול, היא אומרת, אני נוהגת לשבת באמבטיה עם אמא שלי וללרלר. צילמתי לו את זה, אמרתי לו, הנה, אתה לא יכול לתבוע, והוא לא תבע אותי. אבל אני רוצה להסביר רגע, אני יודע, בתוך הקהילה יש לגבי השפה הזאת ביקורת גם, שמי שמדברת ככה היא נשית, זה בעצם... אני רוצה להסביר פשוט לבני ה-20 וה-30 גם את זה היה צריך להוציא מהארון, ואני גם שמח שזה יצא מהארון השפה. אבל תקשיב, שאני מספר לאנשים שישבו 2 עיראקיות, אתה ואופר ניסים, והמציאו שפה אוכצ'ית מדוברת. אבל ממה? מהומופוביה. מהומופוביה, רגע, והם אומרים לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אני גדלתי שהמורה ללשון אמרה לי שמחיה שפה עברית זה אליעזר בן יהודה, או אברהם בן שושן, מילון בן אבן שושן. אני אומר לו, שירזי ואופר ניסים, 2 עיראקיות, המציאו שפה שהייתה נחשבת פורח. אני מקבל על זה ביקורת, איך יעשי לדבר ככה. אבל היום זה במיינסטרים. אבל שוב פעם, מתקשרים אליי הומואים, ואומרים לי, מה קרה לך שירזי? מה זה השפה הפורחלית הזאת? עדיין? תגידי, מה, אתה מדבר שטויות? זה חלק מה-DNA שלי, למה להחביא את זה? אני רוצה להוציא את זה מהארון. אתה מבין שהיום אנשים מדברים... זה לא קשור למה אני עושה במיטה אפילו. זה מילים מסוימות שהיום אתה משתמש בזה ככה, אבל זה לא אומר שאם אתה משרת בצבא עכשיו ועושה תפקיד קרבי, אז אתה לא יכול להגיד בלילה מלרלרת. אתה מחביא משהו. תקשיב, אני בחיים לא דיברתי ככה, כי חשבתי שרק הומו פרחות קשות פורח משתמשות. זה מה שקורה. עכשיו, אני באתי מהמקום הזה, הילדים שלי משתמשים בזה. למה? אבל למה רק הפרחה? למה זה סטריאוטיפי כזה בתוך תוכנו? גם בתוך תוכנו זה סטריאוטיפי. אז צריך לפתוח את זה, צריך להוציא את זה מהארון. למה אתה ואופר ניסים בכלל הרגשתם צורך להמציא שפה? כי תשמע, עופר ניסים היה אנדרגונוס יפהפה, נכון, שהולך ברחובות תל אביב, ובן, בת, נשי, זה לא היה אכפת לו בכלל, הוא היה הולך תמיר כזה עם הטלפון ביד, והייתי ילד צעיר ממנו הולך איתו ביחד, והייתי רואה שממש אי אפשר היה לעבור מטר ברחוב בלי שמישהו יעליב. זה היה מהחלון צועקים מניה קוקסינל יורקים. באמת? זה דברים כאלה, מה זה באמת? זה היה ככה. לא, כי עופר היה כוכב כבר אז. לא כוכב, אני מדבר איתך על 95, 93, 94, 80, 89, אין קשר לפרשה, זה היה כאילו מילות גנאי ותגרות ברחוב, וואו, ואם הוא הלבש מכנס צמוד של פירוצ'י, ג'ינס של פירוצ'י כזאת צבעוני, או נמר, בכלל היו צועקים. אתה מבין? אז גם ללבוש שלנו גם היה סטייטמנט, כי היינו רוצים, חלק אגב, התגרה הזאת היא באה גם הרבה, היה לזה מהמקום. שירזי אתם גם תקעתם אצבעות בעיניים. אבל היית חייב, זה חלק ממאבק. הוא קורא לי מניאק ברחוב, אני רוצה להחזיר לו איזו תשובה, אני לא יכול לשתוק עד כדי כך, מה אני אגיד לו, בוא תיקח אותי, תעזוק אותי, לא הבנתי מה. ואתה לא חושב שזה שעשית בכוונה לכל אותם ארסים או שוטרים, רק הרמת אותם? לא, הם מדברים בשפה הזאת היום, כל הארסים האלה. והם מתלבשים בוורוד. כאילו, הם אומרים לי, אתה לובש ורוד, אתה הומו, הנה, הוא לובש היום ורוד, אני לא לובש ורוד היום. לא יאומן, אבל השפה שהיא... הגיל באוזן, אבל השפה שהמצאתם, ממה היא באה? מערבית? הגיל באוזן, זה היה ההומו, לבוש ורוד, היה אתה הומו מניאק. אבל השפה שאתם המצאתם, אתה ואופר ניסים. השפה, זה לא המצאנו, אני אגיד לך מה קורה, יש הבדל בין להמציא, לבין צורך של חיה שהיא פגועה לשרוד. אז אתה יושב בפינאטי, או בקפה, סתם בדיזינגוף, בקפה פינאטי אפילו. אני יודע. אתה יושב שם בצהריים, ואתה מדבר עם עופר, והטלפון מוטורולה הגדול הזה, הוא נורא מרעיש, ואנחנו כן דמויות צבעוניות, אי אפשר להגיד שלא. אז אנחנו מדברים, ואז פתאום מישהו יוצא ומדבר, או רוצה להרביץ, או רוצה לזרוק. אז אתה מחליף את השפה למשהו אחר. אתה ממציא איזה משהו מתוך מצוקה. אבל מאיפה המצאתם? הרי המילים מהדימות, כאילו. כן, אבל באקסנט שלהם, זה העניין. עופר מוזיקאי, אני בן אדם שבא מאומנות. באקסנט של הדברים, אם אתה יושב, בדיקציה שלהם כן יש היגיון, שאתה שומע את השפה המתגלית, שאתה בזה, נגיד לא רוצה, אמרנו כבר, דיברנו, כאילו כל מיני דברים שאתה מדבר עליהם, שלא רוצה בעצם לורד אנגלי, ומהשורש שלו זה היה משחק, כאילו רגע, הוא יוצא זה, במקום להגיד חתיך, אז להגיד לירד. סגן את החתיך על הסטרייט שיושב לידינו, כי אנחנו רוצים לפרגן לו, אבל הוא מפחד, כי הוא יכול לבוא ולהרביץ לנו, אז אנחנו אומרים לו לורד, לארד, לירד, משחקים עם המילה. אבל איך אתה מסביר את זה, שזה התחיל כז'רגון של פרחות אוכצ'ית מדוברת, והפך להיות מילון אבן שושנה, שסטרייטים היום בפריים טיים. כי הסוריים... איך זה? כי אני מסביר לך, אנחנו בתל אביב,
המהממת שלנו, שזה אחד הערים, שאני מת על העיר הזאת, אני לא רוצה לגור בשום מקום בעולם. תל אביב, זה היה חממה גאה, כי באים מכל הארץ בגיל צעיר, ומגיעים לחבורות, ובאיזשהו מקום מהצהריים, דור לדור מעביר את השפה הזאת, וזה נהיה השפה שכבר כל ילד שמגיע מדבר בה. אתה חושב... אבל הם לא יודעים את הקונטקסט. מה זאת אומרת? לפעמים ילדים משתמשים היום במילים מסוימות שזה לא הקונטקסט שלהם. מה למשל? כי הם לא יודעות, כאילו... הבנתי שהם משתמשים. הם לא יודעות את משתמשים. המשמעות, ואם משתמשים בזה בכניסה, הם משתמשות בזה סתם ככה, בשביל להישמע. אני נמצא פותח את הטיקטוק, אני שומע את השפה הזאת, לא לפעמים בפירוש שלה. אני אגיד לך עוד דבר, אני לא רוצה להגיד את השם שלה, כי לא באנו להשחיר, אתה יודע על מי אני מדבר. יש בחורה מאוד עשירה, מאוד מוכרת, מאוד יפה, שמעלה את עצמה בטיקטוק 10 פעמים בשעה, לא נגיד שמות, אתה יודע על מי אני מדבר, שהיא שואלה, והיא הבינה מהר מאוד, שאם היא תדבר אוכצ'ית מדוברת, אז היא תתחבב. זה עובד לה. אבל זה גם עזר לנו גם בפריים טיים, אגב. נכון, אבל מעצבן אותי שאני יושב ואני רואה אותה, בחורה שהיא סטרייטית לחלוטין, גרושה מסטרייט לחלוטין. לא, יש המון דברים בסטרייטים שאני מתעצבן עליהם. והיא זורקת... גם בימי גאווה הם באות... וודג' וללרלר ווודג' וזה. גם שירי גאווה משתמשים אבל את סתם עושה את זה, נשמה, זה כמו פינק וושינג. את מתחפשת לאחת, כי את מבינה שזה... יש גם הרבה סטרייטים שעושים את זה, מה? אבל כשזה לא אמיתי, שירזי, בוא. לא. אתה לא מרגיש לפעמים שאנשים עושים את זה כדי להתחנף? יש המון גינונים שלנו, שהם היו מוקצה אז, שהיום נהיו אופנתיים אצל סטרייטים. לא, אבל יש אופנתי ויש אופנתי, זה כמו שהיא כל הזמן אומרת, קוטור. חמודה, אתה שירה כמו אלוהים, לא צריך להגיד קוטור כל הזמן, כולם מבינים מה את לובשת, אז לא נגיד את השם. מי שיודע, אנחנו לא נגיד את השם. אבל זה נראה לך נורמלי, שהיא כאילו בצורה כל כך מכנית, וזה מגוחך בעיניי. היא תמיד לידינו, יאמר לזכותנו, אני כגיי, אני חייב להגיד את זה. גיי? אני כגיי. What the fuck? לא ידעתי. לא. יאמר לזכותנו שתמיד יש לידינו בחורה סטרייטית. יפה. שהיא מעריצה, אוהבת, פקית, היא הולכת עם השפה שלנו, היא לוקחת את זה צעד אחת קדימה, היא סטרייטית בדרך כלל גם. כן. שזה מעצבן אותי. למה? ככה, כי נמאסי להגיד, כל אחד צריכה... למה? אני אגיד לך למה. לא, רגע, שנייה, שאלת אותי, הצבנת אותי. גברים לא מפרגנים לנשיות, אנחנו מפרגנים לנשיות. נכון. אנחנו אומרים להם איזה בגדים, אנחנו כן הולכים איתם לבחור בגדים, אנחנו כן נוגעים להם. וואי, שירז, אתה הורס לי את הם אוהבים את החברה הטובה. אבל רגע, אנחנו חברות תן לי להתעצבן דקה. אנחנו חברות טובות. שירזי, תן לי לחלוק עליהם. שירזי, עד עכשיו הסכמתי איתך עם כל מה שאמרת, עכשיו אתה מעצבן אותי. לא מעצבן בכלל. אתה מעצבן בקטנה. אנחנו חברות טובות. גם אנחנו נהיה חברות טובות. לנשים. הבנתי, אבל עדיין, כשאני שומע אנשים שאומרות לי... אני רוצה להגיד לך שהן נמשכות אלינו גם. חלק כן, אבל לא כולם. נמשכות אלינו. מינית? נמשכות בפנטזות שמתחתנות איתנו. שירז, איזה בחורות פגשת? בחורות כאלה שרוצות להתחתן איתך, כן. אוקיי. אני אומר אבל שלפחות חלק מהן, כל אלה שמעצבנות או שאומרות, אני חייבת ידיד הומו. חמודה, אני לא תיק של הרמס, אני לא נעל של מנולו. לא נכון, אלה סתם. מה זה סתם? יש לנו חברות שמתוך ההוויה עצמה, היא חברות אמת. מה זאת אומרת, אין לך כאלה בנות הייתה לי חברה, עד עכשיו יש לי חברת אמת, בחורה, תמיד, יש לך בחורה סטרייטית. לצערי, זה לא קשור לג'אנט, למה היא עושה במיטה, היא סטרייטית, אבל היא אוהבת אותי מהנשמה. ואתה לא מכיר זה לא קשור לג'נדר שלי. ואתה לא מכיר דוגמניות וסלברטיות שמבינות שבשביל להצטלם טוב להסתובב עם הומואים? דווקא חסר לי לסביות והומואים. דווקא שמה זה חסר לי. לא, אני לא יודע, אני שואל אותך שאלה ספציפית. שנינו מכירים דוגמניות וסלברטיות, שהיועצים שלהם אמרו, תהי חברה של הומואים, זה מצטלם טוב. לא. כמו תיק של הרמס טונל של מנולו בלניק. אבל זה קיים. אבל אנחנו לא אביזרי אופנה, שירזי. אבל יש גם חברות נפש, יש לי חברת נפש מהבית ספר. אבל אתה לוקח את הנקודה שלך, לך יש חברת נפש, גם לי יש חברת נפש, ואני מכיר הרבה מאוד בנות שאוהבות להסתובב עם הומואים, כי זה מצטלם טוב. אז במועדונים ראיתי את זה, גם חוויתי כאלה דברים, אבל זה מבוים מדי. זה דברים על הדרך, אני לא נותן לזה ביטוי. אוקיי, זה עדיין... אני נותן לחברת נפש ביטוי. זה עדיין מעצבן אותי. חברת נפש תישאר חברת נפש שלי, לא קשור אפילו שהיא סטרייטית. היא תישאר חברת נפש שלי. תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלות טיפה יותר רציניות. אתה חושב שלחיות כל כך הרבה שנים בחיי הלילה, פגע בחיי האהבה שלך? פגע משמעותית, אני שרוט גם מזה. למה? אני אגיד לך למה.
וואו, זה דבר שחייבים להבין אותו. הלילה, אני לא פלייבוי, אני לא באתי לשחק עכשיו לחפש את הגבר החתיך שייכנס במועדון ואני אתפוס אותו. זה לא המקום הזה, להפך, הסלקטורים, החבר'ה היו משיגים הרבה יותר ממני. בשבילי שהמסיבה הייתה נגמרת, בגלל שהייתי מתעסק בהרבה דברים שהם, אמרתי לך, זה רזולוציה של דברים, יש בלילה פרידה, יש בלילה בגידה, יש בלילה הכל מהכל, אתה צריך להכיל את זה. יש גם עצב, זה לא רק שמחה. כי אני לפעמים מגיע גם עצוב למסיבה, ואני צריך להשאיל אנרגיה. עכשיו, שנגמרת המסיבה, הייתה מתחילה המסיבה שלי, בעצם. כי הייתי נגמר המסיבה, סגרו אותה, לא תמיד, הייתי נשאר בודד. חווית בדידות? כן. למרות שהיית מלך חיי הלילה של תל אביב? דווקא בגלל זה. למה? דווקא בגלל הדבר הזה. מעניין אותי. כי אתה חברתית עסוק בלרצות את האנשים במסיבה כדי לחבר את האלקטרודות, את כל הדברים האלה. ולא נשאר לך לעצמך באותו רגע, אתה צריך להשאיל משהו לעצמך, ולא תמיד נמצאים שם בשבילך. עד המסיבה הבאה, זה די עצוב. הדבר הזה. כי היה שלב גם שאתה לא יודע להבדיל, כי כולם רצו להתחבר איתך בגלל אני שלך, כי אתה מעניין באמת, או בגלל הכרטיס להיכנס לחינם למסיבה, זה גם מבלבל אותך. יש שם הרבה רמאות חברתית, אתה צריך לדעת את זה מהצד. מה שכן טוב אצלי, שהייתי מסתכל על זה מהצד, ובוחן את הדברים, ויודע לפרש אותם, ולא מסתנבר מזה. לא טעית? הרבה פעמים זה... לגבי אנשים? הרבה פעמים טעיתי וזה פגע בי עד כדי דמעות. מה זאת אומרת? הייתי יושב בבית בוכה, מה זאת אומרת? בוכה, ממש קשה. גם מזה שהיו... אני לא אגיד שתו לי, אכלו לי ואת כל הזה, אבל זה היה מסיבה אחת שלמה שקורית אצלי בבית, וזה הייתי פתאום נשאר לבד אחרי זה עד שהם היו באים במסיבה הבאה. משתמשים בי, כן. לא אומר שלא. וגם עם בני זוג? אבל יש תשלום בעד החיבוק החברתי הזה, שאתה הולך ברחבה ואומרים לך מלך, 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 ומחבקים אותך, איזה מלך אתה וזה, זה בסדר לקבל את זה, זה כיף, אבל אתה יודע שיש לזה תשלום. זה מתוך אינטרס. לא, זה גם תשלום, לא, אנשים התקרבו אליך, כי רצו להיות קרובים לשירה לא הזאת. מתקרב, אני גם בן אדם, לא אמרתי שלא. חקרתי את זה, אני בן אדם מעניין ויש לי הרבה עומק, ואני כן בן אדם שבבית ספר גם היה מוביל חברתית. זה לא שהיום אני אחרת. הייתי כן מוביל חברתית בבית ספר, בוועדת קישוט הייתי מקום ראשון, אני מודה. והבנות בכיתה כולם היו סביבי, אבל היה לי בעיה עם הקטע הזה שהיה נגמר הגונג של המסיבה, הייתי מרצה את כולם, והולך לפעמים, כן, עצוב, כן, לא תמיד הייתי מוצא את האהבה. תגיד, מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? כאילו פעם היה פה שמח. די, באמת? איזה מהמם את השיר הזה. חשבתי שתגיד דברים אחרים. מדהים. וואו, איזה משפט. מדהים. אני מייצר שמחות. זה נכון. עכשיו, אני אשאל אותך עוד שאלה שקצת ניסיתי לשאול אותך קודם, אבל אתה היפר-אקטיבי, אני אנסה למקד אותך עכשיו. אתה מצד אחד ללא ספק, אחד ממייסדי הקהילה הגאה לדורותיה. נכון שהיה לפניך עוד הומואים, זלמן שושי, זכרונו לברכה, גילה גולדשטיין, ואחרים שהתחילו קודם. וואו, גילה אני יכול... הם התחילו לפנינו. לא, גילה, אבל זה דמות שאני... גילה זה דמות, נכון. אני הכרתי אותה גם. דמות טרגית. שושי לא הייתי שם באותה משוואה. לא, מה זה, אבל תשמע, כשאני יצאתי מהארון, הפחד שלי היה שאבא שלי יגיד, אתה זלמן שושי. מה הכירו באותה תקופה שירזי? גילה נלחמה בשבילנו המון. גילה כן. וגילה הייתה תורמת בסתר, ועושה דברים מהממים בקהילה. אבל היא דמות טרגית. בדיוק כמו ברמות, אנחנו די דרמטיים גם וטרגיים. לא, אבל סיפור חיים, נכון, אבל נכון. אבל, אני לא שם את המשוואה, אני לא... למה זה מפריע לך ששמתי אותם ביחד? כי זלמן שושי הייתה דמות אחרת. אני יודע למה אתה חותר, אני יודע. היא הייתה קצת לוקחת, היא מוציאה את עצמה מהקהילה. אתה חושב? כן, באותם ימים חשוכים, כן, היא הייתה מתגרה בנו אפילו, כן. אני מבין מה שאתה אומר, נכון. אתה מתגרה בנו. אבל מצד שני... היא יותר נלחמה על דברים בשביל הפרסונה. אבל זה דברים שאתה יודע מאחורי הקלעים, אבל רוב הישראלים באותה תקופה, אם היית הומו, זה מה שידעו. היא בעצם לקחה את הזנות ורצה להוציא אותה מהארון ולהפוך אותה למקודשת, אבל היא לא לקחה את זה חברתית, זה לא היה חברתי, זה היה פרסונה. גם גילה בלי עין הרע. לא, גילה מהממת. לא, אבל שתיהן... גילה גם דיברה גם כטרנסקשואל, אבל היא דיברה גם בשביל הגייז, אז. נכון. הייתה מדבררת אותנו מהמם.
נכון, בגיל היה משהו מאוד נקי, כלומר, גם שהיא דיברה על הזנות שלה, היא הייתה חתולים. היא הייתה לוקחת מהכסף שלה, קונה נקניקיות לחתולים, זה דברים שהייתי רואה בזה, והייתי מעריץ, כאילו מסתכל, כאילו, מה זה הדבר הזה? זה, אי אפשר להסביר את הדבר הזה. תראה איזה בן אדם טוב אתה, שאחרי כל כך הרבה שנים, ושניהם כבר לא איתנו, עדיין אתה שומר על הכבוד של גילה, ואתה שומר על הכבוד שלה, שאני לא אכניס אותה לאותה משפט עם זלמן שושי. גילה זה היה, ההלוויה שלה זכורה לי, הרגעים האלה, מה אתה משווה? גילה, אם את שומעת, הנה, בבקשה, שומרים על הכבוד שלה. עופר היה עושה לה שירים, מה אתה מדבר איתי? היא הייתה, גילה זו גילה, אני לא יכול לדבר על גילה. אני אפילו לא יכול להשוות את ננסי לגילה, אני מדבר, לא, ננסי בסדר, ברור, גם את ננסי הכרתי, כן. אבל גילה זו גילה. אני מת עליך. יש לגילה מקום גבוה אצלי בזה, היא לא נגמרת. אתה חושב שהיא לא זכתה להכרה? היא בתוכנו גם, אני שואל באמת, אתה חושב שהיא לא זכתה להכרה שמגיעה לה? אני חושב שעד היום היא זוכה להכרה, אני חושב ש... הכרה מספיק מכובדת? גם בגלל שהיא עשתה את הדברים מהנבחים של עצמה, מבטן ליבה, ולא בשביל לקבל את ההכרה. אתה מבין, היא לא עשתה את הדברים בשביל זה לקבל את ההכרה, אבל היא עשתה את הדברים בשביל באמת כי היה חסר. היא הייתה תורמת דברים, הייתה עושה דברים. אני יכול לשאול אותך שאלה, אם גילה הייתה יושבת איתנו עכשיו, והיית יכול להגיד לה רק דבר אחד. היא הייתה אומרת שהיא אוהבת אותי מאוד. אבל מה אתה היית אומר לה? הייתי אומר לה שלא אמרת לה. שכאילו זכינו בה, שבזכותה, שיש הרבה דברים תודה רבה, שזכינו בה, שזה מהממת, שכאילו כבוד, שהיה כבוד להכיר אותך. כן, האמת שהיא דמות, אני הכרתי אותה הרבה שנים. שזכינו בה, ואני אמן לכאלה חדשות. אני מן באנרגיה הזאת כאלה חדשות. כן, אבל היום אין, היום זה הכל אינסטנט. אז אני, סבבה, אבל... גם הטרנסיות היום הן כבר טרנסיות. לא, זה בגלל שהגענו להישגים, בטרנסיות, אגב, עדיין מלא דברים שהם לא קיבלו, הם לא קיבלו את הנחלה, הם לא בנחלה הטרנסיות. גם הומואים לא. ההומואים בנחלה. שירה, אז הנה בחייך. ההומואים קצת בנחלה. ההומואים יכולים לאמץ היום, ההומואים יכולים... אנחנו נלחמים עדיין פוליטית, כי בפוליטיקה אנחנו... פוליטית רודפים אותנו עדיין. רק פוליטית? אבל החרם הדתי גם עדיין רוצים. שם אנחנו סובלים נורא, כי אנחנו רדופים עדיין, אבל זה גם בגלל כי נוח להם, כי זה נוח להם. זה ברור. אבל למשל, אני יכול, דרך אגב, מדברים על תורה אגב. שזה דבר בפני עצמו. הרדיפה הדתית הייתה אצלי אז גם במפרסמים, היו מסקלים לי, מפרסמים חסויות. אני רוצה, יש לנו עוד רבע שעה רק, יש בעיה, יש לי 500 שאלות לשאול אותך, מה זה? אתה דומה קצת לברוס וויליס. מה זה? בפנים. אני דומה לברוס וויליס? בפנים. זה הדבר הכי יפה שאמרת לי בכל ה-30 שנה שאני מכיר אותך. חולה עליך. תקשיב רגע, יש לי שאלה שתעצבן אותך קצת, אבל הפעם אתה תצטרך לענות כואב. לא לייפות, אתה כל הזמן מייפה. לא, אני אענה אתה כואב. מייפה, אתה צריך להיות מאפר. אתה מזכיר לי את מיקי בוגנים. ממש לא. אתה טיפה. אני אומר דברים אמת. אז אני אשאל אותך, תראה, אתה אומר שאתה מעדיף את הבן אדם ולא את ההגדרה. נכון. אתה אומר שאתה מעדיף, לפני שאתה יודע אם הוא טרנס או בי או זה, או הבינארי, אתה רוצה לראות את הבן אדם, ההגדרה אחרי. דרך אגב, זה מפריע לי גם בהיכרות. שאני מכיר גבר, גם מפריע לי. שאתה רוצה קודם כל לראות אותו, ואז את ההגדרה. לא, אני עומד בתור כאחד האדם אגב, זה גם מה שצעקנו בשנות ה-90 וזה. אני עומד בתור כאחד האדם לבנק, ואני עושה פעולות רגילות במכולת, ואני קם רגיל, ואני הולך לעירייה, ואני עומד במשרד הפנים אותו דבר. אתה יודע שבשנות ה-90... אני אומר כמוני כמוך, אני לא מצמיח קרניים. אתה יודע שבשנות ה-90, אני מספר את זה היום במעגלים החברתיים שאני עושה אצלי בלירדה מארח, במיזם שלי, ואנשים לא מבינים מה אני מדבר. אני אומר, כשאנחנו התחלנו, שרצו לזיין, או להתחיל עם מישהו בבר שנייה, לא שאלתי את האקטיבי פסיבי, כאילו היינו זורמים, ואיכשהו זה היה מסתדר, והיום בגריינדר, תומך, נתמך... לא, היום זה גם AG, יש גם בעיה עם AG-יות קשה. זה, אל תכניס אותי לזה עכשיו. יש בעיה גם עם AG-יות קשה. להאמין, יותר מבוגרת ממך. זה הילדים הצעירים אומרים לך בפרצוף, כאילו 45, ביי ביי. בסדר, הם יכולים למות. אבל זה בסדר, סבבה. זה בסדר, זה זכותם. אבל אני לא יכול לשפוט, אני לא בא בשביל לשפוט. לא, אנחנו לא שופטים. אבל אני אגיד לך את האמת. בתוך הקהילה, אחד הדברים היפים אצלנו, בליברליות הזאת, שהיא קשת גוונים רחבה של דברים. לא, אז רגע, אני רוצה לגמור לשאול את השאלות, כי זה מעצבן אותי. אני אומר, אתה רוצה, אני מכבד אותך, שאתה רוצה לראות את הבן אדם, אם אני אמרתי בשנת 91, כמוני כמוך, אם זה הסלוגן שלי ליום הגאווה, בוא נהיה שווים. לא, אבל רגע. למה עכשיו שאני מקבל אבל אני לא מדבר על שוויון. אני מפריד את עצמי. לא, אני לא מדבר על שוויון, אני אומר יותר גרוע. אני אומר, אני מכבד אותך, שאתה אומר, אני רוצה לראות את הבן אדם ולא את ההגדרה, ואני בא מהצד השני, ואומר לך קונטרה רגע,
זה מחנך שהטרלול הפרוגרסיבי מארצות הברית מגיע לארץ, עם כל הקרקס זהויות, היום אני בן, מחר אני בת, כמו שאמרה בבואו לאכול איתי לינור אברג'יל המהממת, או אני א-בינארי, או לא החלטתי, או היום אני לסבית ומחר אני הומו, והיום אני אוהב בחייך זה... כן, בסדר, אבל גם ברוך שעשני כזה, וללכת עם זה לתוך המכון כושר, ולהיכנס ולהגיד אין סטרייט, אתה גם, לכל סטרייט אתה הומו, זה גם מעצבן. כי אם אני כבר אמרתי בוא כמוני כמוך, אז יש גם סטרייטים בעולם. ברור, זה אני גם לא אוהב. זה גם לא טוב הדבר הזה, כי זה מביא הומופוביה גם. זה מביא הומופוביה, נכון. אז אני מכבד את האחר, מחבר את השונה, לא מפריע לך. מחבר את השונה ממני, לא כולם כמוני. לא, אבל רגע, שנייה. זה כל הסיפור. אני צריך תשובה. אני צריך תשובה היום, אנחנו עוד מסיים את אני אתן לך תשובה. אתה מתחמק, על ההגדרות המטורללות. אני חושב שמקרב יותר, שאני מגדיר את עצמי כבן אדם, ואחרי זה כהומוסקסואל. זה מקרב יותר אליי. אבל אנשים אחרים עובדים הפוך ממך, הם קודם כל שמים את ה... זה שזה זכותם, אין חולק. זכותם המלאה, אני גם אבל הטרלול הזה לא גורם לנו נזק כקהילה? לא, אני אגיד לך את האמת, כי אני שם בבוקר, למשל, דברים בתוך הקהילה אגב, אני שם בבוקר, מניח, נגיד, תפילים, או אומר מודה לפניך, זה ישר הם שואלים לי, התחזקת, את נהיית ימנית, מה הקשר אחד לשני? תסביר לי. אני באתי התורה היא בתוכי. הסבא שלי היה עושה את זה. אני מרגיש שעברנו קורונה. לא, אני מרגיש שמהקורונה עד עכשיו עברנו צרות. אני מרגיש שאתה תתחבר לאמונה יותר. לא קשור כבן אדם. לא כשירה זה ההומו. אז מה זה הופך את זה? למה הסטריאוטיפ הזה בתוך תוכנו? זה גם דבר שאני לא סובל. שאם אני שם תפילים, אז אני נהייתי ימני יותר. אין קשר לפרשה. לא, אין קשר לפרשה. זה נכון. אין לזה קשר לפרשה. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, כי נשאר לנו 10 דקות, ובואי, כל כך הרבה שאלות שאני לא אשאל היום לצערי, נראה לי, אני אזמין אותך עוד פעם. זה השלב שאתה אומר, ברור, גוז, אני אשמח לבוא. אם יש... אני אשמח לבוא. תודה. זה מצולם, רבותיי. לא, אני באתי מאהבה שלמה, כי אני מכבד את הדברים, אבל אני חושב שיש לנו עוד הרבה מה לדבר. והמדהים הוא שהרמתי לך טלפון, אתה לא הכרת אותי, וחבר ישב לידי ואמר לי, למה אתה שולח? לא יחזור אליך בתוך דקה. אני אהבתי את הקשנות גם שלך. כן, בתוך דקה חזרת אליו, הוא אומר לי, חזר אליך, אמרתי, למה שהוא לא יחזור אליו? הוא בן אדם, הוא מנש. כי אנשים לא כמוך. לא, אני בן אדם. אתה בן אדם. אני אומר לך שיש משמעות לבן אדם הזה. נכון. מה שאני רוצה לשאול אותך זה וזו שאלה קצת קשה שאני לא יודע אם אתה תוכל לענות עליה, אני כן אשמח לשמוע את הדעה שלך עליה, כי יש כל מיני תיאוריות. אתה בא מלב חיי הלילה, מהמקום של לכמה שעות, לא משנה, סמים, מוסיקה, מועדונים, מחבר אנשים, עולמות, אבל עדיין הקהילה הגאה סובלת ממגפה של בדידות. איך אתה מסביר את זה שתל אביב, שמייצרת חופש ופלורליזם ומסיבות בלי סוף, זה העניין. היא הקהילה הכי בודדת. תגיד, שמעתי משהו נורא קשה על אופר... אתה מבין מה אני שואל? כאילו זה לא מסתדר לי. יש איזה משהו, ברור שיש את הבדידות, כי אנחנו הופכים... תראה. עם כל המסיבות וכל ה... אנחנו פרגיות יפות, בגיל צעיר. חמוד. זה חלק מהדין, לצערנו הרב, חלק מהיופי שלנו, וזה גם צריך לדעת לחבק, אגב, ולדעת לשיר מקום. יש את היפות החדשות שמגיעות, צריך לדעת לפנות את המקום יפה, ולהגיד, הנה, היית יפה פעם, היום את פחות יפה, או יפה מבוגרת יותר, ולחבק את זה. מה אתה אומר, שירה, זה שגמרנו את הקריירה? לא גמרנו את הקריירה, אני דווקא אגיד לך את האמת, אני חושב שאתה נהיה צעיר יותר, ברגע שאתה מחבק את הבגרות שלך, ולא מתנגד לה. אבל איך אתה מסביר שדווקא בעיר כמו תל אביב, שמייצר פלורליזם, עיר של מסיבות לא נגמרות, עדיין ההומואים שם מאוד בודדים, אבל הם לא רק בודדים, יש גם בודדים צעירים שמרגישים בדידות. אז אני אומר להפך, זה הזמן, אם אנחנו מדברים כרגע, זה הזמן להסתכל ימינה שמאלה, ולא לשפוט את האייג'. הכישרון של הבן אדם לא נעלם עם האייג'יות, קשה לך עם הגיל שלך? אני חושב שצריך לחבק דווקא. אני לא אשאל אותך בין כמה אתה, אני שואל אם קשה לך עם הגיל שלך. לא קשה לי עם הגיל. לא קשה? לא קשה לי עם הגיל. יש מצבים שאפילו לזה לזכותי. אתה בזוגיות? אני נורא מנטוריסט, אני אוהב להעביר את הידע שלי. אני אוהב להסתכל על הדור הצעיר ולתת לו דוגמה. אני כזה. אתה בזוגיות? זה בעיה שצריך לפתור אותה, אגב, אני אספר לך, אני מחפש את הדברים היותר לעצמי, קורה שאני, לפעמים יש לי זוגיות, אבל עם כאלה לא מופרונחים. עד הסוף. אתה לוקח ציפורים כנפיים שבועות? אתה אוהב לאסוף... נגיד עם ארוניסט, אני שומר עליו עד שהוא יצא מהארון, אני לא אומר... אתה יכול לצאת עם ארוניסט? אתה יכול לצאת עם ארוניסט? הרגת אותי עכשיו, שירזי. היה לי את זה.
אתה יודע למה? אתה? כי אני שומר על הסוד הכמוס בשבילו. מה זה קשור? אבל אתה מקדש... אבל אני מתאהב בבן אדם, אני לא מתאהב בדבר עצמו. מה זה קשור? אבל אתה מתאהב בבן אדם אתה לא יכול להחליט לו יד ביד ברחוב? כן. אחד כמוך? כן, אבל רציתי לתת לו את הזמן שלו עד שהוא יוכל לצאת. ואם ייקח לו 4 שנים? לא, אז אני אהיה שם בשבילו אם אני התאהבתי. הרסת אותי עכשיו. כן, היה לי את זה. אני מודה. אני לא מאלה שמאיצים, לא מאמין בלהאיץ. להאיץ זה דבר נורא. מה זה קשור? אבל אם התאהבת במישהו... לא יודע, התאהבתי במישהו וסבתא שלו עדיין בחיים, והיא קשה לה היה לקבל את הדבר הזה, אז אני אחכה לו, עד שהוא יגיד לי, יצאתי מהארון. היו לך, אגב, בני זוג שעזבו אותך, החליטו לעזוב אותך את הקשר, בגלל שהם קינאו ברומן שניהלת עם החיי הלילה? אני אגב, ששמע לך נורא אפילו הפוך והכי לא אמיתי, אבל אתה תתפלא, החיים שלי מאוד סגורים ודתיים, אני לא כאלה מהאלה... לא, התכוונתי הרומן שניהלת עם חיי הלילה. אז אני אומר, אני איש של בית. אתה איש של חיי לילה. וואי, זה הפוך ממה שאתה מדמיין, תקשיב לי טוב, אתה תתפלא לשמוע. בן זוג שלך רוצה אותך שתכיל לו צהריים. אני יכול להיות שובב, אני יכול להיות הכל, בחיים עצמם אני איש של בית וזוגיות. איך אתה מסוגל לעשות את זה? אני לא... איך אתה מסוגל... כי בגלל שאני רואה, אני אגיד לך את האמת. סליחה שאני שואל, זה באמת מעניין אותי. בגלל ששנים אני בתוך הרחבה, אוקיי. אמרתי לך, הרזולוציה, העדשה, היא יותר גדולה. אתה רואה הרבה דברים מקרוב. אז אתה גם... אתה רואה פרדות, אתה רואה אכזבות, אתה רואה גם בכי, אתה רואה גם צחוק, אתה גם מחבר עולמות. אתה רואה בן אדם שיושב על הבר עצוב, אתה שואל אותו, איך אני יכול להזמין לך לשתות? מה עובר לך? הוא מספר לי שהוא נפרד מהחבר בגלל שהחבר בגד בו. אתה רואה דברים כאילו כזה. וזה לא הוריד לך מהאמון בגברים? זה לא הרס לך? זה לא הוריד לי את האמון בדברים, זה רק חיסן אותי, אם חקרתי מהצד, זה חיסן אותי, ולפעמים גרם לי לראות שאולי הבן זוג אולי האהבה הייתה לידי, ופספסתי אותה בגלל שפחדתי להתקרב. היו לך כאלה שפספסת? מלא דברים כאלה היו לי. כן, כי שמעתי את החבר בתוך המסיבה, ולא הקשבתי לזה שלידי. היו לי את האהבה לידי שברחה לי, כן. לא בגלל שלא ראיתי אותה, כי לא ראיתי אותה. אני אשאל אותך עוד דבר שבטח מלא שצופים בנו עכשיו רוצים לשאול אותך, ואני גם באיזשהו מקום חושב שאני יודע מה תהיה התשובה שלך. אם אתה מחר, אמרת שאתה רווק, מבוקש. אם אתה, זאת קריאה נרגשת לכל ה... לא יודע מבוקש, לא יודע. למה? שירזי. אתה ממתק, מה משלי? אבל אני מחפש את הדברים היותר... כן, יש לי בעיה, אני מודה. אין לך בעיה. זה הרבה יותר הרפתקני אצלי, כן. אתה צריך את ההרפתקנות? לא מצורך להרפתקנות, אלא אני חוקר, אני בן אדם אנתרופולוג, אני אוהב לחקור. אני לא אוהב את זה, אני יכול להתעסק בסנדלי שורש של קיבוצניק, או איזה מישהו מהצבא שהוא לא יצא עוד מהארון וכן להתאהב, אני כן יכול. לא נפלו נסטיגמות בכלל. לא משנה. כן, לא בסדר. אבל אם תכיר מישהו, שאתה מתאהב בו, והוא אומר לך, קשה לי עם זה שאתה בחיי הלילה, אני רוצה שתהיה בבית. אני אגיד לך את האמת, באותו בוקר שאני אחזור מהמסיבה, אני אתן לו לקחת אותי לעולם שלו. אבל אני כן אתן לו להתפשט, הוא לא חייב להתעניין בעולם שלי. לא, אבל אם הוא אומר לך זה או אני או חיי הלילה, כי הוא רוצה אותך יותר, הוא רוצה אותך יותר בשעות שלו. אם אני מאוהב, היה מצב שאני יכול לוותר, כן. באמת? כן. כי זה נראה לי ב-DNA שלך, זה כמו... יש משהו באהבה אצלי שהיא מקודשת ברמות מטורפות, ואני מאוד מאמין באהבה הומוסקסואלית. כי חוויתי אותה ראשונה עם הבן זוג 8 שנים. 8 שנים? כן, עם אדם הייתי 8 שנים. עם אדם היית 8, נכון. כן, וגם הוא היה בן זוג ראשון שלי. אז נפלתי, לא למיטה, לא היה לי כזה מיטה אכזבה, נפלתי ישר למיטה אהבה. אתה טיפוס רומנטי? כן, מאוד. זה מדהים. מאוד, גם כאלה מזה שרוצה לשמוע את הוואטסאפ בבוקר. באמת? וואו, כן, רומנטי. אתה מבין כמה מטורף זה נשמע? אני רומנטי ברמות. אתה מבין כמה זה מטורף? אני אוהב את הדברים הקטנים האלה, אני אוהב את הקפה ליד המיטה, אני אוהב את לקנות ביחד, אני אוהב לחשוב בזיגו, אני אוהב את התחתונים שאני קונה לו 2, אני אוהב את הכל לחשוב... מה הדבר הראשון שאתה מסתכל בגבר שהוא נכנס לחדר? וואו, אני נורא אוהב הליכה, אני אוהב עיניים. מה הדבר שיכול לקנות אותך בגבר? הכל גם עושה לי את זה. הכל? מה... אבל מה שעושה לי את זה עיניים בעיקר והליכה. וזה עוד לא שמע, האמת שאתה הראשון, אתה האום הראשון שאמר לי את זה. כי אני בא מעולם של שפת גוף, שפת גוף מאוד חשובה לי, אני גם מזהה וגם הליכה, גם אני אוהב את אני אוהב את זה כאילו לא אפוי ממש. מה זאת אומרת? אני אוהב אותו בדרך להיות גייס. אני בדרך להיות גייס. אתה אוהב לשנות אותם, לחנך אותם? אני אוהב להיות חלק מהדרך. חלק מהדרך, יפה. זה משפט יפה. אני לא משנה אותם, אני רק עוזר להם לעצב אותם. חלק מהדרך. מה? כי יש הכוונה בעולם הזה. יש הכוונה טובה. מה יכול אם אתה נופל למקום טוב,
אתה פורח. ברור. ואני גם מאדיר את האהבה לידי, אני אוהב את הגדולה, בסגסגת. אתה נותן לה מקום? וואו, אני כאילו מאדיר, אני לוקח את הכישרון וממליך אותו. באמת? לפעמים אפילו מוריד את עצמי. אני לוקח את הכתר ושם בצד. ממליך את הבן אדם את הכישרון, מגלה את הכישרון. אני אוהב אותו גדול לידי, פורח. יש מלא אנשים עכשיו בבית אני לא אוהב אותו למטה, לא. אני אוהב להגדיל ולהוציא, אם אני רואה מזהה איזה משהו טוב, ואני רואה שזה חמוד, את כל הכוחות... מה קונה אותך בגבר? מה הוא יכול לעשות או להגיד? וואו, הוא קונה אותי שהוא נותן לי ביטוי, שהוא נותן לי משמעות, שהוא מתייחס אליי, מילה קטנה ביום, אפילו סתם הודעה מרגשת, כאלה דברים. יו, אתה מהמם, אתה כמו נערת תיכון בת 16. זה נכון, כן. אתה בעצם פיטר פן, נכון? זה כזה, אני כמו נערת תיכון בת 16. אתה כמו נערת תיכון בת 16. זה בדיוק זה. מהמם. שירזי, קודם כל היה לי מושלם שבאת, היה לי מעניין איתך. נכון שקצת פחדת מהרעיון הזה? לא פחדתי, כשנכנסת, אמרת לי כשאמרת לי, גם אמרת לי וגם היית זה, גם אמרת לי שלא פגשת אותי 30 שנה, אז ראיתי שאתה רוצה לפגוש אותי, אז היה חשוב. מאוד, אני בעדך, כי נראה לי שקצת נלחסת מהשם שחית הגאה. לפני שנכנסנו, אמרתי לו, אנחנו לא הולכים להשחיר אף אחד, נכון? אנחנו לא הולכים ללכלך. אני פשוט, זה כנראה מכוון אגב, השם הזה, כי הוא קצת מעורר איזה אבל מצד שני, אז רואה שאני פה. אז זה כאילו... קודם כל, תודה שנתת לי להוציא קצת מהצבעים האחרים שלך. אתה מהמם. אני רק רוצה לאחל לנו שאנחנו נדע להניף דברים קדימה ולהשיג את הדברים שעוד לא השגנו, וגם להיות טובים בתוך תוכנו. מה אתה רוצה להגיד לחבר'ה יותר צעירים שצופים בנו? לא בגילאים שלנו הרבה. שהם יהיו טובים בתוך תוכנו, שהם לא יתייחסו לגיל כאיזה משהו משמעות, שיסתכלו גם על האחר, שיחבקו, שפשוט יהיו יותר טובים. ואם אתם בלי סנדלי שורש, וגם לא קשור להומוסקסואל, בכלל, בתוך תוכנו אנחנו צריכים גם כעם להיות בתוך תוכנו יותר נחמדים אחד השני. עם השנים ההיטריות נהייתה נוראית. נהייתה נוראית. שירזי, תם זמננו. תודה רבה, אתה מהמם, תודה רבה. תודה רבה שצפיתם בנו. תודה רבה לכם, שחיטה גאה. תנו לנו לייקים, תנו לנו תגובות הכי מפרגנות, בלי טרולים, ואל תתפלו אם בעוד כמה חודשים הוא יישב פה עוד פעם בכיסא, כי אנחנו לא סיימנו לדבר על הכל. בטח שלא. מהמם אתה.